שלום, שלום, גברת קרמלה. אולי אנחנו לוקחים איזה דרינק קטן? יחל רבק, ג'קו, מה אתה חושב, אני קיוסק? בא בן אדם רוצה לשתות עולה? חס וחלילה. שאני אחשוב דבר כזה. אבל את יודעת, את פנויה רשמית, ואני גרוש קומפלט. ואת הבשר שלנו עוד לא הכניסו בפריזר. חבוב, הפרפר שרוצה לטעום מהדבש, יביא קודם הכתובה. יאללה שלך. ככה את חושבת מתחתנים היום? צ'יק צ'ק טובה. היום זה לא מה היה פעם. היום מותק. עובדים פסיכולוגיה. איך עובדים פסיכולוגיה? רואים שהצד הפסיכולוגי מתחבר לצד האחר. החיפזון מהשטן. מים וערק. מתערבבים טוב? וואלה, מתערבבים על הכיפק. אז אם הגבר מים והאישה ערק, כל פנן. מבינה מה אני אומר? אני מבינה שכל הגברים בנדוקים באים לטעום, אחר כך הבטן מלאה, לא רוצים לקנות. עינל חנוש חנוש ומי בורח כמו גנב קטן. אם הסחורה טובה, אני קונה. יאללה, קפה קטן. יאללה. שלא תחשוב שאני פריירית, אה?